تلفوتي تحت شولتس تزريكه لثلاث وذا بفنين من بوكتشيفيتش لنطور 9 ثواني الحين ומכבי צריכה סל של שתיים כדי להגיע לשוויון, יש לה 8 שניות. עד הסלתי לב. האם סולומון רואה את השעון? הולך ל3, וקולה! איזו זריקה! איזו זריקה! ומכבי תל אביב מנצחת בנקודה 96-95. וויל סולומון קולה סל אדיר של 3 נקודות כדי להציל את המשחק הזה שנראה עבוד.